בעיר היה בחור גברתן, אומנם קטן במבנה גופו, אבל גברתן. אי אפשר היה לא לאהוב אותו. הוא היה כל כך טוב. הוא היה מוחצן, והיו שגועות אליו בחורות, היו מסתובבות. מי זה האיש הזה? הוא היה בחור מקסים. הוא היה שובה לב, הוא היה... אי אפשר היה לעמוד בפניו. תראה, יאיר, הוא היה ילד סנדוויץ'. הוא היה שונה ממני ומגדי, מהאח הצעיר, מאוד ביישן, מאוד רגיש. בפילוג, כשהיינו צריכים לעבור לקיבוץ חדש, הוא לא קיבל את זה. הוא היה בורח מבית ילדים, בלילות. בעיקר העיקרות הקרובה הייתה אחרי שהיה הפילוג של הקיבוץ, שהיינו ביחד בספר עממי, מה שנקרא. כל לילה אני זוכר שהיינו צריכים לקבלות את האורות בתשע, היינו מדברים בערך עד 11, הרבה מאוד על בנות ועל ספורט. היינו חבורה של 5-6 בנים, שבעצם הייתה תשתית לכדור מים. ויאיר היה חלק מהסגל של הכדור מים, לא בשישייה הראשונה, אבל הוא בהחלט אהב את זה. הוא היה גם כן שייך לכל הסיפור הזה שלקחנו את הדאבל הראשון מהקבוצות הטלוויזיה. מבחינתנו כנערים, ילדים, זה היה משהו יוצא דופן. היינו קבוצה שהתכוננו לגדולות, לכן כך זה היה. יאיר בלט בזה שהוא היה מדבר. אכפת לו כל דבר, אכפת לו וכל דבר, הוא מאיר וכל דבר. אהב מאוד להסתכל לצדדים, נשים, בחורות. הוא היה מלך הריקודים הסולונים של הכיתה. הייתה לו הופעה ברורה, ככה בולטת. הופעה מרשימה ביותר, קריזמה. הוא גם השתמש בזה. בזמן שהייתי בחול, בארצות הברית, למדתי, יצרנו מין מערכת קשר דרך מכתבים, אז לא היו טלפונים וכולי. הוא היה מתייעץ איתי אם להישאר בקיבוץ, לא להישאר בקיבוץ, ללכת לצבא, לאן ללכת בצבא, הדברים האלה היינו מדברים בדואר בצורה מאוד אינטנסיבית. אני ויאיר התגייסנו במחזור של קיבוצניקים, כולם חנונים, סבונים. אני זוכר את יאיר בתור חייל טוב, חייל ממושמע. הוא מאוד לא אהב אירועים מלחמתיים. כבר אז אני ידעתי וראיתי את זה. אומרי שלום רב. היום יום דלת בשבוע. בעבודה אין חדש. אני עומד לפני הברן הגדול עכשיו של מחנה קיץ באוגוסט. לפני זאת יש לי מילואים 10 ימים. ולאחר מכן אני מקווה ככה בסוף אוגוסט קצת לשים יותר על העניין של האנגלית, אנגלית לבגרות, שכרגע אני די מזניח את זה. וקצת יותר לדאוג לעצמי, מה שנקרא. אני לא שמרתי את המכתבים שיאיר כתב לי, ואני מצטער על זה עד היום, והצטערתי על זה הרבה שנים. אחרי איזה שנתיים או משהו כזה שהייתי בארצות הברית, הוא החליט שהוא בא לבקר אותי. בילינו ביחד, הלכנו לסרטים, הלכנו קצת להצגות. יאיר שילב את הנסיעה הזאת לניו יורק עם האולימפיאדה במקסיקו. אבא שלי היה ראש המשלחת הישראלית למקסיקו, אז הוא הצליח לסדר ליאיר כניסות למגרשים. זו הייתה תקופה מדהימה מבחינתו. זה הביא אותו למחשבה שהוא צריך להיות בארצות הברית ולא בישראל. ואבא שלי הצליח לשכנע אותו לחזור. הוא אחרי זה גם גויס לתנועה, לתקם. הכרתי אותו שעבדתי בתנועה. התחיל לדבר איתי, מי את, מה את, מה, איפה, באיזה מחלקה, מה את עושה, וזה, כל מיני כאלה. הוא שווה את ליבי כבר בפגישה הראשונה, אבל לא הראיתי לו. זה היה כזה מין משחק חיזורים כזה. הוא היה נורא ג'נטלמן. הייתה תקופה שנסענו לחול, אני נסעתי לחול לבדוק את עצמי, ואז חזרתי, כי געגעתי, הוא מחכה לי בשדה התעופה עם זר פרחים. אתה ראית איזה צבר עושה את זה? הוא היה כזה, כל הזמן היה במצב רוח טוב, היה מאוד אמביציוני. אחד האחים של אבא היה לו מפעל לפלסטיק, ואבא שלי כנראה הצליח לשכנע אותו, שיקח את יאיר וילמד אותו
להיות בסופו של דבר מנהל המפעל. היה לו עתיד של לנהל מפעל גדול. זה היה כיף של חיים, זה באמת. אנחנו שנינו אוהבים לבלות, אהבנו לבלות. לא היה לנו זמן לריב. הפעם היחידה שקצת רבנו, זה היה משהו עם, שאמרתי לו, אולי נעמית את הנסיעות קצת לגבעת חיים, אולי בשבתות נעשה משהו אחר. אמר, לא. אבא ואמא זה הדבר הכי חשוב. היה בא אלינו הביתה, ומאוד היה מעניין אותו לראות את הגידול הילדים שאנחנו, איך אנחנו מגדלים. אני לא אגיד שיצאו לו העיניים, אבל הוא אמר, אני גם כן, אוטוטו. אבל אז באה המלחמה, והוא נלקח. כמעט והיה לנו ילד משותף. הייתי בהיריון. בדרך כלל כל יום כיפור אנחנו היינו חבורה שלמה נוסעים לים להיות שם על אווירית יום כיפור. אבל בדיוק באותו יום אני הרגשתי כאבים והבנתי שמשהו קורה, אבל לא אמרתי לו. רק אמרתי לו שאני מרגישה לא טוב, והודענו שאנחנו לא נבוא, וכבר חשבנו לעשות יום כיפור בבית, בדירה. ואז הגיעה קריאה מהיחידה שלו, נפרדנו, וזו הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותו. ועשו לי הפלה, ועשו לי גרידה, אבל ההרגשה שלו, עד הרגע שהוא כבר לא היה, שאני בהיריון. לפחות זה משהו משמח היה לו. אני לא אשכח תמונה שלו, הוא בא מולי ככה עם הנעליים הצבאיות תלויות ככה, מה, פלדי, זה לא יכול להיות, אנחנו, זה לא מלחמה. ובעצם כולנו, לא אמנו שאנחנו הולכים פה לאיזשהו סיפור, אף על פי שכשהגענו למחנה, אז כבר ידענו שיש אירועים בתעלה וברמת הגולן. למחרת בבוקר ירדנו מירושלים לכיוון יריחו, בסופו של דבר הגענו לתל אנטר. ואז היה אירוע בטנק של יאיר. מה שקרה זה שהוא חטף פגיעה, אבל לא קטלנית. המפקד שלו קצת ניבל, ואז הוא ירד מהטנק לברר מה לעשות, או קטן חטף פגיעה נוספת, וממש התפוצץ הטנק מול העיניים שלנו. עלה באש, אני ידעתי בדיוק מי נמצא שם. הגיע אליי ידיעה שיאיר נעדר. זה היה די ברור לי מההתחלה שהוא, אם לא מוצאים אותו, אז, אבל חייבים למצוא אותו. מה זה נעדר? צריך למצוא. אני הסתדלתי כל הזמן לא להיות בדירה, שלא יבואו אליי, להודיע לי כל מיני הודעות. פתאום קיבלתי הודעה מחבר שלו, שיאיר מסר לי דרישת שלום. והייתי מאושרת, כאילו שזה, לא לקחתי בחשבון שזה בטח נמסר לפני שבוע ימים או משהו כזה. נסעתי הביתה בשביל להתקלח ולהייתי מבסוטה. לא הספקתי להיכנס, הם כבר היו לי בדלת. דן פופר היה שליש אוגדתי של רפול. ואני הייתי שם אחראי על כל הממסרים, לוגיסטי. אני לא סיפרתי את זה עד היום, אבל ידעתי שהוא נהרג. כמו על אחרים, זה היה נורא. מה שאני יכול להגיד לך, בסך הכל הוא עבר את כל המלחמה. זה היה האקט האחרון של המלחמה שאנחנו נלחמנו. אפשר להגיד הדקה האחרונה, שאם הוא היה שורד, אז הוא היה איתנו. אחרי המלחמה הייתה פלוגת צנחנים שישבו שם על תל אנטר, ואחד החבר'ה שלה בפלוגה הזאת היה מהקיבוץ, יורם מנדלבאום. בעזרת החבר'ה שלו בפלוגה, הקימו אנדרטה לזכר יאיר מהשאריות של הטנק שבו נהרג יאיר. את אבא שלי זה גמר. אבא שלי הדחיק את זה מאוד חזק. הרבה שנים לא רציתי בכלל להכיר בחורים וכלום. אבל אז הכרתי איזה גבר שלא ידעתי עליו שהוא פשוט לא רוצה ילדים, ובמקרה נכנסתי להיריון, הייתי כבר מבוגרת ואמרתי, הוא אמר לי או אני או הילד. אמרתי לו הילד. אז נפרדנו, אבל יש לי ילד מקסים, הוא ספורטאי כמו כל המשפחה, הוא אבא נהדר, יש לי שלושה נכדים מקסימים, זה לא מיאיר, זה מישהו אחר. אני חושב שמה שקרה לי מאז, אני כאילו סגרתי משהו. סגרתי משהו ואני לא נותן לעצמי להיכנס לזה מבחינה רגשית. הלך אך, כאילו חלק ממך נעלם לך. כל יום זיכרון הוא
מלווה אותי וזה, וקשים ימי הזיכרון. בימים האלה, כשאני מדליקה נר זיכרון או באה לגבעת חיים להזכרה, יש לי כאבי ראש וחרדות, כאילו, אבל זה, ביום שזה נגמר זה עובר. אין לי שליטה על זה. יש משהו בחיבור הזה שלנו שאי אפשר לשכוח. זיכרונות מאוד מאוד טובים, ואני חושב שגם מרכזיים וגם מבחינת החינוך שלנו, איך שאני מסתכל לאורך השנים, זה פשוט עיצב את כולנו.